שלום לכם צופים יקרים, שלום לך הרב מיכאל לייטמן, שלום לך רועי. אנחנו היום בתוכנית מיוחדת שעוסקת במגילת העצמאות. מגילת העצמאות בעצם מדברת על הטקסט של הכרזת המדינה. אז ביום שישי, ה' באייר, תש"ח, 14 במאי 1948, בשעה 16:00, 8 שעות לפני סיום המנדט הבריטי, במוזיאון תל אביב הישן, מכריז דוד בן גוריון על הקמתה של מדינת ישראל. ודוד בן גוריון הוא זה שגם קובע לה את השם מגילה, למרות שבטקסט עצמו לא כתוב את המילה מגילה. ונקרא איזה קטע מהמגילה כדי שניכנס באמת למצב המיוחד הזה. בארץ ישראל קם העם היהודי, בה עוצבה דמותו הרוחנית, הדתית והמדינית, בה חי חיי קוממיות ממלכתית, בה יצר נכסי תרבות לאומיים בכלל אנושיים, והוריש לעולם כולו את ספר הספרים הנצחי. לאחר שהוגלה העם מארצו בכוח הזרוע, שמר לה אמונים בכל ארצות בזוריו, ולא חדל מתפילה ומהתקווה לשוב לארצו, ולחדש בתוכה את חירותו המדינית. השאלה מתבקשת, האם אירוע הכרזת המדינה, אם נסתכל לאורך ההיסטוריה של העם היהודי וכל מה שהוא עבר גם תקופת התנ"ך, האם הקמת המדינה, האירוע הזה הוא גם שקול לאיזשהו אירוע תנ"כי? או שזה אירוע, לא יודע, מדיני, היסטורי בלבד? זה אירוע גדול מאוד ומאוד משמעותי, והוא באמת הולך לפי דרכנו כעם, שעבר כל כך הרבה שינויים במשך ההיסטוריה שלו. אני רק רוצה לציין שליהודי הדתי שבת זה סביב השבת כל החיים. כן? זה הסמל שלנו, זה התקווה שלנו להגיע ליום שכולו שבת וכן הלאה. זה מסמל לנו גמר התיקון, שאנחנו מגיעים ביישום של כל המצוות שלנו, זאת אומרת כל תיקוני האדם, למצב המתוקן, שאנחנו צריכים להוביל את זה כלפי כל העולם, והשבת זה סביב החלות, ואצל בעל הסולם, בסכין שהוא היה בוצע את החלות, היה כתוב על הסכין, אני ראיתי אותו, כן, כתוב מדינת ישראל, על הסכין עצמו. אז שזה מאוד מיוחד לבעל הסולם. זה מאוד מיוחד בכלל, לאיש דתי חרדי, שקיבל עד כדי כך עמוק את ההצהרה הזאת, המגילה, בוא נגיד, את התאריך, את הקיום, ההכרזה, שעד כדי כך הוא היה שמח בזה ומזדהה עם זה. אז זה ממש מגילה? כלומר, זה ממש מגילה? זה לא מגילה שזה גילוי מרמה רוחנית, אבל זה משהו שמסמל תקופה חדשה בהיסטוריה, ואנחנו תלמידי בעלי הסולמות מזדהים עם זה, מפני שזה נותן לנו הזדמנות, כמו שהוא כותב, לעשות תיקון הסופי של עם ישראל ושל כל העולם. ולכן המעשה עצמו הזה הוא מאוד מאוד מיוחד וחשוב. למה בעצם עם ישראל היה צריך לעבור כל כך הרבה מקרים בהיסטוריה בשביל להגיע למעמד שהם מכריזים על מדינה? בכלל הם לא הכריזו, נתנו להם זכות קיום בשביל שיכולים בכלל להקים מדינה. נכון, זה גם כן סמלי מאוד, וחשוב מאוד שלא העם עצמו, אלא אומות העולם, מכריזים על זה שקמה מדינה, שהם תומכים בזה, ומצביעים על זה. כי עם ישראל הוא לא קיים לעצמו, אלא קיים כדי, על ידי העבודה הרוחנית שלו, להביא לכל העולם תיקון ועלייה לדרגה הבאה, לדרגה הרוחנית. ולכן חשוב מאוד שככה זה באמת קרה מכוח העליון.
אבל איך בעצם זה קורה כזה דבר? מה, באומות העולם פתאום הם קיבלו איזשהו צורך של דווקא לעם ישראל, ליהודים, יהיה איזשהו מדינה? עד אותו רגע לא היה להם את הצורך הזה. לפני זה היה שואה, הרגו מיליונים. כן, אבל תלוי איך אנחנו רואים את זה. אם אנחנו רואים את זה במישור העולם הזה, אז היה מאבק גדול, מי יהיה בעד ומי נגד, איזה מדינות יצביעו בעד או נגד. והיה כאילו תהליך מאוד קשה לשכנע את המדינות, לתמוך בזה. פרצה מלחמה מיד אחרי זה. כן, אחרי זה מיד פרצה מלחמה, כי השכנים שלנו לא היו מסכימים עם זה, עד היום הזה, מצד אחד. מצד שני, אומות העולם, כאילו הם הרגישו את עצמם אשמים בזה, מה שקרה עם עם ישראל בשואה, והיו כאילו אומרים שכן, אנחנו צריכים לתת מקום לעם הזה, שסבל כל כך. זה הכל חיצוניות ודאי. מה שאם כן בפנימיות, אנחנו צריכים להבין שהגיע הזמן של ההזדמנות לעשות תיקון, ואנחנו כבר נמצאים במצב כזה שחייבים לבצע אותו, ולכן ההזדמנות לזה היא ניתנה. מה שמעניין זה שכאילו יש לעם ישראל איזושהי תכונה מיוחדת, שתמיד העם חייב להגיע לאיזשהו קצה, בשביל לעבור איזשהו שדרוג בעם. נכון. מה זאת התכונה הזאת שכל פעם מובילה אותם? אנחנו מתפתחים מתוך הרוחניות שבנו, אפילו שאנחנו לא מודעים לזה, ולא רוצים להודות בזה. מה זאת אומרת הרוחניות שבנו? כי כל עם ישראל זה בכלל מושג מאוד מוזר בעיני כולם, איזה סוג העם זה, מה הקשר ביניהם. אמנם שכל הקשרים בינינו, זה במיוחד עכשיו, בעת החדשה, זה שאנחנו קשורים יחד על ידי איזה מטרה מיוחדת. אחרת איזה קשר יש בין העמים? אחרת זה נשאר כמקלט ולא יותר. אז בורחים לכאן, אם רע באיזה מקום, ואם טוב באיזה מקום, אז אפשר להתפזר בחזרה ולחיות טוב בכל מקום. היום בכלל כל העולם נעשה יותר ככה מעורב, כן? אז איזה צורך יש אם כך באיזה מדינה? להקים היום מדינה זה, על איזה בסיס אתה רוצה להתבודד? אתה רוצה להיות מיוחד? אבל הנה, הם אומרים כאן, כמה על דמותו הרוחנית, הדתית והמדינית. נו, אני לא רואה לזה צורך, קודם כל. דמותו הרוחנית, מה הרוחניות בזה? אני לא יודע מה הוא התכוון, בן גוריון. בעל הסולם אחר כך דיבר איתו, ואני התרשמתי מזה שהוא לא כל כך הבין את המסר הרוחני. אז הוא ממשיכים פה עוד, שהמדינה בעצם קמה על בסיס זכויות ההיסטוריות, על בסיס מוסרי, על בסיס משפטי. זה הכל לא נכון, מפני שזה עדיין לא מספיק כדי להקים מדינה. מה זאת אומרת? כי איזה הצדקה, יכול להיות שבעיני אומות העולם זה כן נכון, ובעיני העמך זה גם כן. שזה תנאים מספיקים. כן, אבל אנחנו נמצאים בהיסטוריה בתהליך המיוחד, שאנחנו צריכים להוביל אותו, את התהליך, ולא שהתהליך מוביל אותנו. אנחנו צריכים להוביל את אומות העולם, ולא שהם מצביעים כן או לא. ולכן, מפני שבתהליך הזה שאנחנו צריכים לעבור בזמן הקרוב, אנחנו צריכים להיות אור לגויים, שאנחנו צריכים להביא להם שיטת תיקון העולם, שהיא בעצם שיטת התיקון האדם. אז בשביל זה אנחנו קיבלנו הזדמנות לחזור לארץ ישראל, אם אפשר להגיד שזה ארץ ישראל, כי ארץ ישראל קיימת רק בתנאי שנמצא שם עם ישראל. ועם ישראל זה לא שסתם מגיע קיבוץ גלויות, אלא שהם באים לפי תוכנית מיוחדת ומטרה. אז זה אנחנו עוד לא מימשנו. זאת אומרת, קיים בעצם בשטח הזה,
בעתיד אנחנו יכולים לקרוא לזה ארץ ישראל, רצון ישר כל, כן? שהוא מפני שהאנשים שנמצאים בהם, בשטחים האלו, בשטח הזה, הם מכוונים את עצמם לאהבת הזולת, כל אחד, כל ישראל חברים, כאיש אחד בלב אחד, ואהבת לרעך כמוך, וזה הכל כדי להגיע לאהבת השם אלוקיך. אם אנחנו משתדלים בצורה כזאת להקים את עצמנו, אז נקרא עם ישראל, ואז מקום איפה שהם קיימים, ודאי שצריך להיות בזה גם כן זיקה היסטורית, אבל אז המקום הזה גם כן נקרא ארץ ישראל. אז מהו הבסיס הנכון? אחרת זה ארץ כנען, נגיד, או כל מיני שמות אחרים. אז איך נגדיר את הבסיס הנכון להקמתה של מדינת ישראל? ברור שאנחנו לא היינו יכולים לעשות אז שום דבר אחר. אבל לכן בעל הסולם כותב שאנחנו קיבלנו בכל האירוע הזה הזדמנות להקים עכשיו את עצמנו כעם ישראל בארץ ישראל. זאת אומרת, אפשר להגיד, כמו שבן גוריון אמר, שזו הנקודה ההתחלתית. מכאן והלאה אנחנו צריכים לעבוד על עצמנו, להיות עם. והעם, כמו שבעל הסולם כותב בעיתון האומה, שהוא עוד... לפני הקמת המדינה. כן, לפני הקמת המדינה. בשנת 1940. כן, שזה דורש העבודה הגדולה בינינו, שאנחנו צריכים לעבוד על זה, על ממש אהבת אחים, על כוח המיוחד שיהיה לנו מתוך החיבור בינינו. אז זה יקרא עם. עם ישראל זה אלו שמתקשרים ביניהם בקשר הדוק, יפה, כאיש אחד בלב אחד, כמו שהיה במעמד הר סיני. אני בכלל הייתי לוקח את המעמד הר סיני כנקודה, שאז מכריזים עלינו שאנחנו עם, ואז גם כתנאי, האם אתם רוצים להיות כעם? בתנאי שאתם תהיו כאיש אחד בלב אחד, זה התנאי לקבלת התורה. ואז על ידי השימוש בתורה, 40 שנות המדבר, אתה מתקן את עצמך, אתה מביא את עצמך לייחוד, לחיבור כזה, שאתה רשאי להיכנס לארץ ישראל. שהמקום שאתה הולך להתיישב, היא תתקיים לפי החוקים רוחניים. רוחניים זה נקרא ואהבת רעך כמוך. יופי, אז מה ההבדל בין הכניסה לארץ ישראל, שהייתה אז אחרי מעמד מתן תורה, שנכנסו לארץ ישראל, לבין אותו מעמד של הכרזת המדינה? זאת אומרת, מה ההבדל? כאן אנחנו כבר נמצאים בשטח, לא כמו שהם היו צריכים לבצע כיבוש הארץ. כן. גם אנחנו היינו צריכים במשהו לכבוש, וגם כן לא שכבשנו ממש את ארץ ישראל, אבל איזשהו חלק מסוים. ומה שכן, שאז הייתה הקמת העם קודם להקמת המדינה. ועכשיו זה הייתה איזושהי מין הקמת המדינה, בוא נגיד, אמנם שזה לא מדינה, שהיא לא קיימת לפי החוקים רוחניים, אז זה לא מדינת ישראל. זה איזשהו מדינת ישראל בתנאי, כן? בכוח ולא בפועל. כדי להשיג איש אחד בלב אחד, צריך מדינה, צריך שטח אדמה? לא. אוקיי. אבל אחר כך, כשאתה מתקיים, אתה צריך גם כן קיום שענף... לא, כי עובדה שהם במעמד הר סיני לפני ארץ ישראל, כן. הגיעו לאותה מטרה. כן, הם לבנות את העם. כן. נכון. עד שהם בנו את העם, הם הגיעו לגבול ארץ ישראל. כן, ארץ ישראל העתידה. זה עדיין ארץ כנען. כן. ואז במידה שהם כבשו אותה, והתקיימו שם לפי חוקים של ואהבת רעך כמוך, אז זה נקרא כבר ארץ ישראל. אז מה הנחיצות היום דווקא בשטח טריטוריאלי כדי להשיג את איש אחד בלב אחד הפעם? שאנחנו היום קודם כל נמצאים כבר בשטח, אבל עדיין לא עשינו את ההכנה להיות כעם אחד. מה שהם התחייבו בערבות ההדדית ביניהם במעמד הר סיני, ומה שהם עבדו על עצמם כדי להתחבר במשך 40 שנות המדבר. ואנחנו נמצאים כבר בשנת 67 של העצמאות כביכול, ועדיין אנחנו לא עצמאים מבחינה רוחנית, כמו שהוא כותב, קמה מדינת ישראל ועם ישראל
בצורה רוחנית. בצורה רוחנית אנחנו לגמרי לא קמנו. כי צורה הרוחנית שלנו זה אהבת הזולת, ואהבת הזולת היא שחרור מהאגו של האדם, התעלות מעל הרצון האגואיסטי שבו, ועדיין אנחנו לא הגענו לזה ובכלל לא עובדים על זה. כל העם, אין שיטה כזאת בעם, אין תוכנית כזאת בחינוך העם, לגמרי, אפילו אין תוכנית לחינוך, שעל ידו אנחנו משיגים את ואהבת לרעך כמוך, שזה התנאי לקיום של העם ישראל. אתה חושב שזה חסר במגילה? הציון של התנאי הזה? היית מוסיף את זה היום בדיעבד? בדיעבד לא הייתי מוסיף, כי אי אפשר להכתיב את הדברים האלה לאנשים שהיו פועלים אז ביישוב, מפני שהם לא יבינו את כל הדברים האלה. אמנם שהם היו כולם מישיבות ובילדות עברו כל החינוך הדתי, אבל ודאי שהדברים האלה היו לא מתקבלים. אלא כמו שזה קיים, זה כבר קיים, אנחנו צריכים להגיד שכך זה צריך היה להיות. אם זה יתקיים, הכל מאין מאוד מלבדו, מכוח עליון שקרה, אבל מעכשיו והלאה עלינו לקום ולקיים את כל התנאים האלה, אחרת אנחנו נמצאים כאן תמיד בסכנת הקיום, והסכנה הזאת היא לא נעלמת. אנחנו רק ממשיכים את התנאי הזה, שיש לנו תנאי להקים עם ישראל, ואז להפוך את המדינה שלנו למדינת ישראל. הזכרת בצורה רוחנית, כמו שהם כותבים. לפי כל החינוך, תרבות וצביון הלאומי האמיתי ורוחני. הזכרת מקודם את מעמד הר סיני, שזה דווקא הנקודה שממנה היית מגדיר שעם ישראל בעצם קם לתחייה. איך אתה רואה את אותו מעמד הר סיני ואותו עם שהיה אז לעומת העם שהיה היום? היום העם גם נמצא במעמד הר סיני לפני הקמת מדינה באמת? היום העם נמצא לפני הקמת העם ישראל, בדיוק באותם התנאים כמו לפני מעמד הר סיני, ודאי. בכלל, כל אדם צריך לבדוק את עצמו יום יום, האם הוא נמצא בתנאים של מעמד הר סיני, כך כתוב. אז כי כל יום אנחנו משתנים, האגו שלנו יותר גודל, הוא מרחיק בינינו בכל יום יותר ויותר, ואנחנו צריכים עליו יותר ויותר לקבל את ההכרזה הזאת של עצמאות מהאגו. זאת אומרת, כל יום אנחנו צריכים לחתום על מגילת עצמאות הרוחנית. אז אותה מגילת העצמאות הרוחנית, שבאמת עלינו לחתום עליה, העם, איך הוא בכלל מגיע להכרה שהוא זקוק לכזאת מגילה? כי כרגע יש איזושהי מגילה, אני, שלמדתי בבית ספר, אולי נראה לי פעם אחת לימדו אותי אותה. לא זכרתי כלום. והיום אני שומע כאילו יש איזשהו תהליך אחר לגמרי שבאמת צריך לקרות. בוא נגיד אפילו לא בודקים לראות מה השגנו לאור לא, ודאי שאין לנו חוקים ואין לנו שום, בעם אין שום צורך לזה, לא מגדירים את זה לעם, לא מחנכים אותו לפי... אפילו לפי הטקסט עצמו של כן, מה זה שכבר... ברור שלא, זה ברור. אלא אנחנו צריכים באמת, אם... אז מה זה אומר, שצריך לנסח משהו חדש לגמרי? לא, אולי לקחת מה שיש ולפרש את זה נכון, ואתה תראה עד כמה ש... כי אם אנחנו מדברים על שני מילים, עם ישראל ומדינת ישראל, על שני מושגים האלו, כבר אם אתה רוצה לקיים אותם, אז אתה צריך לחזור למעמד הר סיני. יש עוד דבר שמצוין פה במגילה, זה אומר שהמדינה תהיה מושתתת על יסודות החירות, הצדק והשלום, לאור חזונם של נביאי ישראל. נו, יופי. אז אתה רואה עד כמה שכתוב שם כל הדברים האלה, באמת בצורה נכונה. כמה שהבינו האבות המייסדים, מה ששם כתוב, זה כבר שאלה אחרת. אבל ודאי שבמה שנביאים ניבאו זה, ניבאו
ימות המשיח, לגמר התיקון, למה שאנחנו צריכים לממש. ולבצע הנבואות שלהם, זה נקרא לחנך את עצמנו, להיות באהבה, להיות בחיבור, להיות בייחוד, בערבות, ואז נהיה כעם ישראל. אחד הדברים... ולא לקחת את אותם החוקים ממנדט האנגלי או טורקי ולהמשיך אותם היום כחוקי מדינת ישראל. איך זה יכול להיות? שחוקי אומות העולם נמצאים ביסודו של החוקה שלנו. איך יכול להיות? אז ציינת את הכובש הבריטי, ויש לנו עוד מדינה שהשתחררה מהכובש הבריטי, וזו מדינת ארצות הברית, שגם היא לפני יותר מ-200 שנה השתחררה מהכובש הבריטי, ומה שמעניין, אני אקרא איזה קטע קצר מתוך הכרזת העצמאות של ארצות הברית. אז כתוב כך, במהלך המאורעות האנושיים יראה עם צורך להתיר את הקשרים המדיניים שחיברו אל עם אחר, וליטול לעצמו מעמד נפרד ושווה בקרב מעצמות של כדור הארץ. מעמד בו מזכים אותו חוקי הטבע ואלוקי הטבע. כבוד הוגן לדעותיהם של בני אדם, מחייבו להצהיר מהם הגורמים שדוחפים אותו לפירוד. אנו סבורים שהאמיתות אלה ברורות מאליהן, שהרי כל בני אדם נבראו שווים, ובוראם, קריאטור, העניק להם זכויות שאין ליטול מהם, ביניהם חיים, חירות, והחתירה אחר האושר. ואחר כך זה ממשיך, אנו פונים אל השופט העליון של כל באי העולם, ומבקשים ממנו שיראה את צדקת כוונותינו, ומצהירים ומכריזים חגיגית בשמם, וזה ממשיך הלאה והלאה, ולקיום הכרזה זו תוך ביטחון איתן בחסותה של ההשגחה העליונה. אנו מתחייבים באורח הדדי זה בפני זה, בחיינו, בנכסנו ובכבודנו. אז פה אנחנו רואים בקטע של, בהכרזת ארצות הברית, שטח נרחב מאוד בכוח עליון שציינת אותו לפני כן. עכשיו, במגילת העצמאות זה מאוד מוצנע. זה מאוד מוצנע, יש קטע קצר שזה גם ניסוח שכאילו אפשר לפרש אותו בשתי פנים. כתוב, מתוך ביטחון בצור ישראל, הננו חותמים בחתימת ידינו לידות על הכרזה הזו. זה הסיום של המגילה. אז צור ישראל זה השתי מילים שזה גם כן אפשר לפרש ככוחו של ישראל, באמת שזה עוד שם של בורא עולם. באמת היה מאבק גדול, כדי האם להכניס את הנושא של בורא עולם לתוך המגילה לבין לא. איך אתה מתייחס לזה? לקחו לך פן היסטורי. כן. נביאים, כל התהליך שעברנו, אבל לא הכוח עליון. אז איך אתה מסביר שדווקא, נגיד, מדינת ארצות הברית, כל כך הרבה אומר חוקי הטבע, הטבע האלוקי, השגחה עליונה, ופה דווקא... זה טבעי, כי הם, מי שהכריז על מדינת ארצות הברית, הם היו אנשים דתיים, ואדוקים בדתם. וזה מה שהם רצו שיתקיים. וממש כל חוקי הדת היו בלי מחלוקת ביניהם מקובלים עליהם. מה שאם כן כאן, מובן לנו מה היה. גם אין להם שום בסיס היסטורי ומדיני, יש להם חוקי הטבע ואלוהי הטבע, ככה הם קראו לזה. בסדר, לא חשוב. אצל ארצות הברית. כן, אבל בשבילם זה היה מספיק מפני שהטבע והכוח העליון פועלים יחד. אפשר לומר שבזכות זה שהם הלכו על הבסיס הזה של חוקי הטבע ואלוהי הטבע, זה נתן להם יותר כוח או להחזיק במדינה? ללא ספק, כי לפחות מלכתחילה זאת הייתה, זה היה חזון טוב, זה היה חזון לחופש, ליחסי ודאי ששם הייתה עוד עבדות והרבה בעיות, אבל בכל זאת זה היה חזון טוב, וזה מה שנתן להם גם כן אפשרות להתפתח ולקבוע חוקים ביחסית לכל העולם, מאוד מתקדמים, פרוגרסיביים. מה שאם כן אצלנו, כמו שרועי אמר, כן, שאולי פעם אחת שמע על זה בבית ספר, על מגילת העצמאות, וזה מה שכל החינוך שקיבל בקשר לזה, להקמת המדינה.
אני לא למדתי את זה בבית ספר, אני גדלתי במשטר אחר לגמרי, אבל באמת מה שאנחנו חייבים היום, לא לקחת את המסמך הזה בתור איזו התחייבות, כי אתה רואה איך שהוא סיפר, מתייחסים עליו. אבל להסביר הצורך, זאת אומרת, לא הצורך מפני שזה כתוב ואני חייב לקיים, מפני שזה כתוב לפני 70 שנה, אלא הצורך בזה הוא מתוך זה שהחוקי הטבע, כמו שאומרים אמריקאים דווקא, חוקי הטבע ואלוקי הטבע, הוא מחייב אותנו לקיים את המגילה שלנו, שזה ואהבת לרעך כמוך וכל 10 הדיברות בצורה רוחנית. ואז אנחנו באמת נגיע למהות הפנימית של המושג עם ישראל, מדינת ישראל. אז כל החינוך בעם עכשיו צריך לעבור איזושהי רוויזיה חדשה לגמרי. לגמרי, ודאי. זה היפוך, זה ממש, זה לא רק בדיקה, אלא ללמוד מי אנחנו, מה אנחנו לפי השורש שלנו, ואם אנחנו רוצים להיות עם ישראל ובארץ ישראל, להתקיים בצורה כזאת, אז אנחנו חייבים לקיים את זה, כי זה התנאי שאנחנו יכולים להיות. אחרת אנחנו קיבלנו הזדמנות, כמו שאומרים מקובלים, ורק לפי ההזדמנות הזאת אנחנו בינתיים חיים, אתה יודע, כמו שעל תנאי. נותנים לך את ההזדמנות הזאת כאן להתקיים, זמן מה, ותתחיל לממש את עצמך. ואם אנחנו לא נממש, אז אנחנו נאבד את הכל אותו קארט בלנש, כרטיס אשראי שיש לנו. כן, נאבד אותו. וזה כתוב גם כן, שאם לא נממש הייעוד שלנו, להיות אור לגויים דווקא, שאנחנו צריכים את זה, לפי מה שאנחנו רואים גם כן, לפי משבר הכללי של העולם, שהוא לא יעבור, אלא אך ורק בתנאי שאנחנו נביא את שיטת התיקון לכל העולם. ולכן אנחנו צריכים בהחלט לעבוד על עצמנו ולהביא את עצמנו להיות כאיש אחד בלב אחד. אז איך יכול להיות שדווקא אותם המקובלים שכן מבינים את השיטה ומבינים לאן העם צריך ללכת, הם לא אלה שמובילים את העם מלכתחילה? כאילו יש פה איזשהו... אנחנו נמצאים בתהליך. אני לא חושב שיש, כמו שאנחנו רואים בכל העם ישראל, אני לא רואה היום גוף שמסוגל להוביל את המדינה. אלא יש כאן לחלק לכמה. יש מדינה, איזשהו ארגון, כן? שקיים בגבולות, והארגון הזה קיים. אלא הבעיה היא הבעיה הראשונה שעומדת לפנינו, סליחה, זה לחנך את העם. להביא לו את הידיעה הברורה מי הוא העם ישראל, מי אתה ישראל, מה זה נקרא ישר כל, ישראל, מה זה נקרא אהבת אחים, ואהבת לרעך כמוך, ערבות, חיבור, את זה אנחנו צריכים להביא לעם. ואני לא רואה חוץ מהארגון בני ברוך שהוא מסוגל לזה. יכול להיות שיצטרפו אלינו עוד כל מיני ארגונים, אבל זה לא עניין של המדינה, זה לא עניין של הממשלה. זה ממש חייב לקום גוף מיוחד, חינוכי רוחני, שהוא יטפל בחינוך הרוחני של העם. עד שמביא אותו להבנה הזאת שנקרא ישראל, ליישום שנקרא ישראל, פנימי, שזה איכות כאיש אחד בלב אחד. אחרי שיהיה לנו ידיעה הזאת וההבנה הזאת, אז נוכל גם כן מתוך החינוך לשדרג את המדינה לפי החוקים הפנימיים שלנו, שהתקיימו גם כן בצורה חיצונית ביחס בינינו וביחס עם כל העולם. ולהראות לעולם את הדוגמה, זה נקרא להיות אור לגויים. ובזה נקבל תמיכה מיד מכל העמים. אז אולי תיתן איזשהו עירת פתיחה לעם ישראל. אמרת, צריך ללמד אותו מי אתה עם ישראל. אז אולי תגיד לעם ישראל, מי אתה עם ישראל? אנחנו צריכים לפרסם לכולם את שיטת החינוך שנקרא חינוך האינטגרלי. ככה קראנו לזה.
מפני שהוא לא כל כך מאיים, השם, ומסביר שאנחנו צריכים להתחבר בינינו. אולי זה לא כל כך מובן לעם, המילה הזאת אינטגרלי. צריכים לבחור איזו מילה אחרת, אבל חינוך איך להיות מחוברים יחד. כי בעולם הגלובלי, בעולם שכולם מחוברים ותלויים זה בזה, אנחנו צריכים להראות איך אנחנו, האנושות, חייבת להיות גם כן מחוברת כאיש אחד בלב אחד, כולם. כמו שכתוב, שכולם בסופו של דבר יהיו כאיש אחד בלב אחד. ביתי בתפילה יקרא לכל העמים, נערו עליו כל הגויים, וישראל יהיה כאור לגויים. אז זה אנחנו צריכים לקיים. אנחנו עכשיו כבר מתקרבים לסוף התוכנית. נסיים באמרה מפורסמת של הרב קוק, שהוא כינה את מדינת ישראל יסוד כיסא השם בעולם, וזה ככה מוצר בהרבה מאוד בתי כנסת. אז בואו תעזור לנו להבין מה זה אומר, בקיצור. שמה שקיבלנו, כמו שבמילים אחרות אמרתי שזה התנאי, כן? שמזה אפשרות, הזדמנות, שמזה אנחנו יכולים להמשיך ולהקים את עם ישראל במדינת ישראל. יסוד כיסא השם, זה יפה. אז מדינת ישראל... נקווה שנקיים את זה. נגיע למעמד הזה. תודה רבה לך הרב לייטמן, תודה רבה לך רועי, ותודה רבה לכם צופים יקרים שהייתם איתנו בעוד תוכנית שמקובלים כותבים. תודה ולהתראות בתוכנית הבאה.